אנחנו בערב עם, והערב אנחנו נהיה פה עם שלל אירועי היום, וגם חלק מהדברים שהיו אתמול, הדברים שאמר ראש הממשלה בנט בישיבת הסיעה של ימינה אמש, האירועים באיראן ובסודן, גם מה חושבים הסטודנטים על האקדמיה, האם היא נוטה לימין או לשמאל, ואירועי הכלכלה של היום, גם העלאת גיל הפרישה לנשים וגם רפורמת המילקי, אבל קודם נתחיל עם הדברים שאמר אמש נפתלי בנט ראש הממשלה בתחילת ישיבת סיעת ימינה. נמצאים איתנו באולפן היום אשר לוי, שלום אשר. שלום, ערב טוב. ורז עטיה, שלום. שלום, ערב טוב. שניכם במקור אנשי מפלגת ימינה. אשר, אתה עדיין תומך במפלגה. בהחלט. רז, אתה מתנגד למפלגה. ונתחיל קודם עם באמת, עם דווקא עם המתנגדים. אתמול אמר ראש הממשלה שהמהלך שהם הלכו עליו היה מהלך שבעצם הציל את המדינה. גם מקרע בעם, גם מבחירות חמישיות. יש משהו שלא נכון בדברים שהוא אמר? הכל נכון, למעט זה שהוא וחברי כל המפלגה שלו הפרו את כל הבטחותיהם למצביעים שלהם. 6 מנדטים, כל המצביעים שלהם תמכו ברעיון שהם בעצם הבטיחו לכולם שהם לא ילכו, כמובן, עם יאיר לפיד, לא ילכו עם בני גנץ, לא ילכו עם הרשימה המשותפת. הם באמת לא הלכו עם המשותפת. סוג של, הם הקימו מפלגת שמאל לכל דבר. יש פה מפלגת שמאל. אני החל מהבחירות הראשונות ועד לבחירות האחרונות, הצבעתי אך ורק להם. כי ידעתי שבעצם איתם אנחנו יכולים להקים מפלגת ימין חזקה, יציבה, משמעותית. תזכרי, בבחירות הראשונות היו חסרים להם 1,800 קולות בלבד על מנת להרכיב מפלגת, ממשלת ימין חזקה. זה לא קרה, ושם הרגשתי תחושה של החמצה. ועדיין המשכת להצביע להם, yeah. גם אחרי הבחירות נכון, שבהם הם לדעתי נכון, היו 1,400. והרבה כמוני האמינו בהם, הרבה כמוני תמכו בהם. אני לא סתם הצבעתי להם, אני תמכתי באמת, פעלתי במטה של בנט, ועזרתי להם לגרוף עוד קולות. אתה מרגיש שהוא חייב לך התנצלות? כי אתמול הוא אמר שהוא לא מתנצל על שום דבר. אני מרגיש שהוא לא רק חייב להתנצלות, הוא חייב לכל המצביעים שלו התנצלות. הוא הפר, הוא גנב את הבחירות, הוא הפר הבטחות בצורה גסה ביותר. אשר, אתה מרגיש שצריכים להתנצל בפניך? ממש לא. למה לא? כי יש הבטחות שלפני בחירות ויש פרקטיקה. אני חי בעולם העצמאים כבר למעלה מ-25 שנה, ואני מבין שהעולם שלנו משתנה. הגבינה זזה. ברגע שהגבינה זזה, אי אפשר להישאר באותן עמדות. גם ראשי ממשלות קודמים, כשיש לך את האופציה, או להיות ראש ממשלה ולהציל את המדינה מעוד בחירות, ולהתקדם קדימה, או להישאר באותו מקום, ואכלו לי, שתו לי, אני הבטחתי ככה, ועכשיו אני צריך ללכת אחרת, אז עדיף ללכת אחרת ולהתקדם קדימה. אנחנו 2 בסחרור שהוא בלתי נגמר. מה שעשה פה ראש הממשלה מר נפתלי בנט, נכון שהוא לא עמד בכל ההבטחות שלו, מצד שני הוא הולך למהלך שהוא קצת אולי מפחיד, אבל מצד שני אנחנו נמצאים היום במקום אחר. עכשיו אנחנו, אני בא מהמגזר העצמאי. מה הכוונה במקום אחר? אנחנו נמצאים במקום אחר שקמה ממשלה, נכון שהממשלה הזו לא בדיוק לא יציבה במיוחד. יכול להיות. אם אנחנו נחזור אחורה לשנת 96 שהיה ראש ממשלה בנימין נתניהו, ואני משווה את זה לשנה הראשונה שלו ולשנה הראשונה של נפתלי בנט, אז אני חושב שנכון שהממשלה הקודמת הייתה עם 30-33 מנדטים, אבל בסוף אתה נבחן לתוצאות. גם אני כאיש מחירות, אני יכול לנסות למכור כל היום. בפועל, התוצאה זה מה יצא. בתוצאה הסופית, נפתלי בנט הוא ראש הממשלה. 6 מנדטים, הוא הצליח להביא את עצמו להיות ראש ממשלה. אז מה זה משנה אם יש מישהו אחר עם 30 מנדטים שיכול להיות ראש ממשלה? שזה בפני עצמו, הזוי.
מבחינה חוקית... מישהו שגרב 6 מנדטים... מה לעשות? הופך להיות ראש ממשלה, וגם... כל עוד שמבחינה דמוקרטית... וגם נפתלי בנט, אם אני אחזיר אותך... נכון, אני זוכר מה שהוא אמר. חבר כנסת שגורף 6 מנדטים לא יכול להיות ראש ממשלה. כל עוד שיש לו את האופציה להיות ראש ממשלה, ומבחינה חוקית הוא יכול להיות ראש ממשלה, ובוא נזכיר שראש ממשלה אחר עכשיו נמצא במקום אחר, כל עוד שהוא יכול להיות ראש ממשלה, גם עם 5 מנדטים, והוא יכול לעשות את המהלכים. אז נכון שהוא תלוי במפלגות אחרות, והוא לא יכול לעשות את כל המהלכים שהוא רצה לעשות אם היה לו 15 מנדטים, אבל יש מהלכים שהוא יכול לעשות אותם והוא עושה אותם. אנחנו עומדים לפני תקציב, יש את הרפורמה שהשר דתות הכהנה מוביל, שהוא רפורמה מאוד טובה. אני עובד היום עם הרבה מגזרים, ואני חושב שאנחנו נמצאים פה במקום שהדברים יכולים רק להשתפר ורק להתקדם, ואנחנו צריכים להיות במקום שמספיק. על אילו, על איזה מהלכים אתה למשל מברך? אני מברך על הרפורמה שנמצאת היום של שר הדתות, מר מתן כהנה, שהוא מוביל היום ברפורמת הקשרות. אני רוצה לומר לך שכמה שזה נראה קצת אולי מוזר, אבל גם עצם העובדה שמפלגת רע"מ נמצאת בתוך הממשלה הזו, ואומנם, ועכשיו מקצים תקציבים אליהם בצורה חוקית, אני כן חושב שזה צריך להיות, מכיוון שאני מכיר את המגזרים האלה יותר מקרוב. תארי לך מה היה קורה אם בארצות הברית או במדינות אחרות היו עושים רעש לזה שהיהודים מקבלים תקציבים. לא, אבל, איך זה היה נראה ככה? אבל בוא נשים דברים על השולחן. החברה הערבית קיבלה גם תקציבים לפני זה. גם בתקופת הליכוד הייתה תוכנית 922. הסיפור עם רע"מ, אנחנו, הוא בזווית אחרת, כי בקרב המפלגה עצמה יש חלק מהאנשים שמזוהים עם תומכי טרור. השאלה אם אתה כאיש ימין, זה לא משהו שמבחינתך הוא קו אדום. נכון שיש קו אדום וצריך לדעת להפריד, אבל מצד שני אנחנו צריכים להבין שזה קיים פה במדינה הזו, ואנחנו לא יכולים להתעלם ממנה. וגם הליכוד התמיכה בטרור, זה לא עניין של תמיכה בטרור, אני לא תומך בטרור, ואני חושב שאם יעשו מהלכים נכונים כמו שעושים עכשיו את כל נושא של המאבק בפשיעה, אז הכסף הזה לא יגיע לידיים של טרור. אגב, לי לא הייתה שום בעיה שהוא ילך עם מפלגה ערבית כזו או אחרת. לא היה מפריע לכם, נתניהו היה הולך עם מפלגה ערבית? אבל נתניהו גם רצה ללכת עם אותה מפלגה. מפלגה ערבית שדואגת לתושבים הערבים. איזה מפלגה כזו קיימת? ולא דואגת לכיסאות שלהם. איזה מפלגה קיימת? ומי אמר לך שרע"מ לא יעשו את זה? מה זה? ומי אמר לך שרע"מ לא דואגים לאנשים שלהם, לתושבים? הם לא דואגים. גם התושבים הערבים יודעים שהם לא דואגים באמת להם. בסופו של דבר, יש להם איזשהו אג'נדה לא ברורה שהיא אנטי ישראל בעצם. הם לא דואגים באמת לתושבים הערבים, ואני שומע את זה מהרבה תושבים ערבים בישראל. יש דברים בממשלת בנט שאתה כן מברך עליהם, שמבחינתך זה כן שווה את הוויתור? תשמעי, עצם זה שלא הלכנו לבחירות חמישיות, זה כבר עניין מבורך, ולא בזבזנו תקציבים שהיו יכולים ללכת לדברים אחרים. אבל כן, כואב לי. כואב לי שהוא גנב את הבחירות, וכואב לי שזה נעשה... אם היו בחירות היום, למי היית מצביע? כנראה ביבי נתניהו, או אולי סמוטריץ'. ואתה אומר את זה אחרי שהתנדבת במטה של בנט. כן. אני רוצה לשאול אותך, אשר, אם יש משהו בממשלה הזאת שכן גורם לך להרגיש לא בנוח? כן. משהו במהלכים של בנט שכן גורמים לך להרגיש לא בנוח? אני לא חושב שזה ממשלה מושלמת. אני חושב שמה שיאיר לפיד דיבר שבוע שעבר, ביום שהוא צריך להיות משהו שהוא מאחד, ודיבר נגד חלק מהציבורים, זה כואב לי. בעצם העובדה שהחרדים או שהמפלגות הדתיות לא נמצאים בחלק מהממשלה הזו, זה כואב לי. אבל מצד שני, אנחנו גם בבחירות הקודמות וגם בממשלות הקודמות לא תמיד היה לנו את הייצוג הנכון. בואו ניקח את הבחירות האחרונות. ביבי נתניהו לקח, לפני שהוא לקח את הימין, לפני שהוא לקח את מפלגות הדתיות, הוא לקח את מפלגת העבודה, הוא לקח את ניס קורן כשר משפט, ונתן לו יד חופשית, והוא לקח את שר כלכלה, הוא לקח הרבה דברים. הקורונה עדיין אצלנו. כן, אבל אז תמיד הימין היה או חצי או רוב, זה טיפה אחר. אבל במה הם השפיעו בדיוק? היה הבטחות שלו, הוא לא עמד בהבטחות שלו, ואני עכשיו, אני לא מסתכל... אבל הבטחות זה לא משהו שמבחינתך הוא כזה אישו, כי הבטחות של בנט לא כזה חשובות לך. אני מסתכל בסוף בפרט.
פרקטיקה. אני מסתכל היום, על מבחן אם התוצאה. אם אני מסתכל על מבחן התוצאה, אני מסתכל היום מה קורה. אם אני מסתכל היום, שלמשל הבוקר הכניסו בבסיס התקציב 120 מיליון שקל לטובת, לטובת החינוך הדתי. מטפלים במאבק בפשיעה הערבית. מטפלים בהרבה דברים שלא לא יעזו לגבי... אבל בעבר. גם מקימים קונסוליה אמריקאית במזרח אבל, העיר. אבל בסדר, אבל אנחנו לא יודעים עדיין מה יהיה עם זה, ויש התנגדות לזה, ואלפי יחידות, נכון, הכל יכול להיות, אני לא חושב שזה מושלם, אבל אני גם לא חושב שעכשיו ניכנס לעוד סיחור ולעוד סיחור. אני חושב שאנחנו צריכים להפסיק לפקוט על מה שקיים, לנסות להיעזר במה שקיים ולהתקדם קדימה. אתה לא חושב אבל שיש פה גם תקדים מסוכן מבחינה דמוקרטית? כלומר, מה הבעיה שראש הממשלה הבא יהיה ניצן הורוביץ עם 6 מנדטים? אין פה דמוקרטיה. אני לא חושב, אני, תשמעי, אם הוא יצליח להוביל רוב של 61 מנדטים, אז כנראה שזה מה שיהיה. אז צריך לדעת להסתדר עם זה. מה, את היית מעדיפה עכשיו להיות בעוד סערת בחירות? אני לא... בוא נסתכל אפילו על הסגר האחרון שהיה. לא, אני שואלת אותך, אתה איש ימין, נכון? כן, אני איש ימין. כלומר, מבחינתך... אני יכול לומר לך שבוא נגיד ככה, שאם לא תהיה ימינה, אז אני לא בטוח שאני אצביע למפלגה הימנית, בגלל שכל הרוע שיוצא מהציבור היום נגד הממשלה הזו גורם לי להתרחק. איך לטעמכם תפקדו בתקופת משבר הקורונה? לא, אבל... עכשיו, אם אני מסתכל כאיש עסקים, אני חושב שמסו שממשלת ימינה, ממשלת בנט, עבדה בצורה מאוד מאוד טובה, עם ההכלה הזו שאנחנו... אבל אני כן רוצה לשאול אותך על משהו אחר שאמרת עכשיו, כל הרוע כלפי הממשלה הזו, דווקא כי שמעניין אותי לשאול אותך, לא חשת ברוע כזה גם כלפי ממשלות נתניהו? אבל אני לא חשתי בזה. לא? ההפגנות בבלפור ודברים שלהם. בשנה האחרונה ובשנה וחצי האחרונות, מבין נתניהו שלט 12 שנה, הוא יכול לעשות הרבה שום. אבל בחרו בו. בחרו, אבל הוא לא עשה, אבל הוא לא, ה-12 שנות שלטון שלו לא עשו את מה שצריך לעשות בן אדם שיושב 12 שנה בשלטון. לדעתך, הציבור לא חשב. הציבור לא חשב ככה. הציבור שהצביע לו לא חשב ככה. בוא נגיד ככה, הציבור שלו, בוא נגיד ככה, הציבור הדתי, שכל פעם בנימין נתניהו בעד בו מחדש, ועוד פעם בעד בו, ועוד בעד בו, עובדה שהוא מאס בו. המשיך להצביע. המשיך להצביע לו, אבל מתוך זה נתנו לו סתירה, ולקח לו. אבל יכול להיות שהיה משהו, יגידו לך אנשים, שיכול להיות שנתניהו זיהה משהו בציבור הזה, שהנה היום הוכיח את עצמו כנכון. כן, הוא זיהה שהציבור שלנו פרייר, ועכשיו כשמגיע לעמדה הוא לא מסוגל לקבל אותו. עוד פעם? שהציבור הדתי-לאומי הוא פרייר, ייתנו לו סתירה ויקבל עוד סתירה. למה? אבל עכשיו הציבור הדתי קיבל החלטה לקח את כל המדינה לממשלת שמאל. מצוין, מצוין. עד שכחי שבקום המדינה וגם הרבה שנים אחרי זה, לא כל הציבור הדתי היה בימין, המפד"ל לא הייתה בימין. בוודאי, הרבה מהם לא היו בימין, חלקם באו מהשמאל. אני גם... אבל יכול להיות, בגלל אני אומרת, יכול להיות שהגרעין הזה נשאר. אני לא רוצה לדבר על עכשיו, אני לא חושב שזה משהו זה. שהציבור שלנו יחטוף סתירה וימשיך להיות איתו, זה מה שהוא זיהה. אבל לא, יכול... הוא חטף סתירה והוא לא... כן, אבל יכול להיות למשל שהציבור הזה, גם עם אריאל שרון, הציבור הזה חטף סתירה, וגם עכשיו יכול להיות שהוא יקבל סתירה מאותו כיוון. יכול להיות שכן, אבל יכול להיות שלא. יכול להיות שעובדה היא ש... אתה מוכן לקחת את הסיכון הזה? כן. באמת? עד שכחי שממשלות ליכוד, אם אנחנו מדברים על הנושא של התיישבות, מי שפינה עד היום את ההתיישבויות, זה ליכוד, זה אריאל שרון, זה מנחם בגין. נכון, אבל ראשי ישע. ראשי ישע לא עמדו על הרגליים האחרות יותר מדי. אני גם מזכירה לך מה היה עם תוכנית המאה של טראמפ. מי שסינדלו אותה, היו ראשי ישע. אז עובדה שגם הליכוד גם כן לא היה בעד. הליכוד גם עשה את המהלכים שלו כנגד. ואני חושב שהיום השמאל יפחד יותר לפנות ממה שהימין עשה. ועובדה היא שעד היום הימין פינה. למרות שהוא הולך לפגוש את אבו מאזן בלי לשאול את בנט. גם הולך לפגוש את אבו... נכון. גם בארץ הולכים בלי לפגוש את בנט. יאיר לפיד מדבר עם בלינקן בלי לתאם עם בנט. בסדר, זה לא הדבר המושלם ביותר, אבל לדבר, אני גם בעד לדבר. בוא נראה בתוצאות. בלדבר, אני בעד לדבר. השאלה אם זה לא יהיה מאוחר מדי בתוצאות. אני לא חושב. אשר לוי ורז עטיה, תודה רבה לכם. אנחנו יוצאים לפרסומת אחת, מיד חוזרים. חזרנו, היום בסיפור המרכזי נשדר תחקיר של ערוץ 20 בנוגע למסמכי רבין. בואו נראה קטע קצר. מול גילויי אלימות מילולית ופיזית, מול תרבות של עריצות ושקר, הרוח הישראלית ניצחה. דברי השנאה מושמעים מדי שנה בטקס הזיכרון ליצחק רבין ז"ל, מספקים תזכורת לעוצמת האיבה והשנאה שיש כלפי הימין והמתנחלים בקרב קבוצות גדולות בשמאל.
מסמכים שהגיעו לידי ערוץ 20 ומתפרסמים כאן לראשונה חושפים את היחס הקשה, הזרות, הפחד והתיעוב מפני ציבור המתנחלים ותומכיהם בימין שהקיף את רבין עוד בחייו. המתנחלים טרוריסטים, יש להשתיק את זעקתם ולהסתיר את קורבנם. זה היום בסיפור המרכזי, ואיתנו עכשיו באולפן נועם בנט, מרצה וחוקר בתחום קריקטורות במזרח התיכון. שלום לך. ערב טוב. יש לנו הרבה מוקדים לדבר עליהם, שמח במזרח התיכון כמו תמיד, ומה שמעניין איתך זה שגם אתה משלב בשיחות איתך קריקטורות, נכון? אז בוא ככה נתחיל מאירועי היום, מה שדיברו עליו בעיקר, איראן. הייתה מתקפת סייבר באיראן שלמעשה שיתקה את מערך הדלק, נכון? ככה הפרסומים כרגע מדברים על כ-80%, הכל כמובן לפי פרסומים, אנחנו לא מתקנים אחד לאחד, אבל מה שמעניין זה הפרסומים או המתקפה שקראו לה עם המספר בלשכה של המנהיג העליון האיראני, עלי חמינאי. מה זאת אומרת? כלומר, דמייני רגע שעכשיו יש איזה פורצים פה לערוץ 20 או לערוץ 12, ועכשיו נותנים את המספר האישי של ראש הממשלה נפתלי בנט, ואומרים, תקשרו אליו, תפריעו לו, משהו כזה. עכשיו, מילא אם זה קורה עכשיו ב-SMS'ים, לפני הבחירות, אנחנו מכירים, אבל ככה בכל מקום במדינה, זה דבר מאוד מעניין ומרשים. ויש להם כבר כיוונים למי אחראי לדבר הזה? חוץ מישראל? ישראל כמובן, מדברים עליה, כמובן שיש איזה אולי רמיזה גם לאמריקאים, כי האמריקאים הותקפו ממש לאחרונה והשימו את איראן. עכשיו כמובן השאלה, צד אחד מתקיף בנשק, צד אחד מתקיף בסייבר, השאלה אם זה גם שווה. לא יכול להיות שזה מישהו מהאופוזיציה האיראנית? כלומר מישהו ממתנגדי המשטר האיראני? אני אגיד לך את זה ככה, בואו נראה את הקריקטורה שמדברת על המהלכים פה באיראן, ואנחנו נראה קריקטורה שמתייחסת ממש לדבר הזה. אנחנו רואים את זה על המסך. אנחנו, זו בעצם קריקטורה שמחזרו אותה מהמאבק מלפני שנתיים. כלומר, בלמעלה, על המשאבה עצמה כתוב, את מה שהיה כתוב, כלומר, מתקפת סייבר עם המספר, ולמטה היה כתוב, מהפכת או מאבק, הבן נמשכה או תימשך. עכשיו, הבן זה החודש הפרסי שחל היום. מבחינת הלוח הנוצרי, זה נובמבר 19. כלומר, תלוי כל אחד לפי הלוח שלו. אז הם מבחינתם, זה היורצייט, או היום שבו העלו את המחירי דלק באיראן, ויצאו להפגנות, הפגנות גדולות, ההפגנות הגדולות ביותר. אתה מדבר על לפני שנתיים. נעשה סדר רק לצופים שלנו. נכון, לפני שנתיים. באופן כללי צריך לזכור, המזרח התיכון אוהבים היסטוריה, אוהבים תאריכים. כלומר, זה לא סתם פתאום מישהו נזכר, עכשיו הגיע הזמן לעשות מתקפת סייבר, אלא הוא ידע מה התאריך היום, או מה החודש היום, ולזה הוא מתקפת. הקריקטורות האלה, אגב, יוצאות מאיראן? רובן לא. כלומר, אם תהיה קריקטורה אנטי-מדינה, כנראה לא תצא מהמדינה הזאת. בדיוק. אבל זה מה שמעניין במזרח התיכון, שלא כולם אוהבים אחד את השני, או שזה קריקטוריסט גולה. הבנתי. בוא נעבור לעוד זירה. אני גם מחבר את זה, אתה יודע מה, אני אתחיל מאיראן. המהפכה בסודן, האיראנים דווקא מרוצים מהמהפכה הזאת, נכון? ההפיכה, סליחה. אני לא בטוח, ובוא רגע נשים לב איך אנחנו קוראים לדבר הזה. מהי סודן? סודן עברה מהפכה ב-58 בשנת המהפכות הגדולות שהייתה. אחרי זה אומר אל-באשיר משתלט ב-69 ונופל ב-2019. 30 שנה. 30 שנה כמעט שולט. והדבר המעניין הוא שהסיפור המוזר הזה, אם תרצו, הממשלה הפריטטית הסודנית, כן, היה צד אחד צבאי, צד אחד אזרחי, נגמר אתמול. אוקיי? זה נקודה ראשונה, נעשה רגע סדר בדברים. בכל התקופה של עומר אל-באשיר, אם תרצי, סודן הייתה בציר הרשע, הייתה בצד של איראן, הייתה גם נתנה הגנה לאוסמה בן לאדן, מנהיג אל-קאידה, לא סתם היא נקראתה מדינה תומכת טרור. ופה זה מתחבר לנו, 2019 נוצרת אותה הממשלה הפריטטי, 2020 מדינת ישראל מכינה נורמליזציה, אגב, לא רשמית עדיין. נכון. מכינה נורמליזציה, והנה עכשיו הדבר הזה נופל. אבל מי שיזם את הנורמליזציה, הצד, אם נרצה, אזרחי או צבאי, דווקא הצד הצבאי הוא שדחף. בורהאן, עבד אל-פתאח אל-בורהאן, מי שעשה את ההפיכה, ראש המועצה הריבונית, מה שנקרא המועצה הצבאית, הוא שמשתלט על המדינה, והוא שפגש את נתניהו, פגש את אלי כהן, בעבר שר בממשלת ישראל. כן. אז בעצם בורהאן הוא הרמטכ"ל, אם אפשר להקביל אותו הוא זה שביצע את ההפיכה הזאת? נכון, הוא בעצם קורא לזה, הוא לא קורא לזה הפיכה ולא מהפכה, הוא קורא לזה שהוא עושה פה מקצה שיפורים למהפכה של 2019. מעניין, ואם אני מבינה נכון, היום גם הצבא הסודני מודיע שראש הממשלה
בידיהם והוא בסדר, בריא ושלם. לא רק בידיהם, אגב, זה כמעט אותם מילים שאמרו ב-2019 על עומר אל-באשיר. תמיד למי שעושה את ההפיכה, חשוב להגיד לעם, אל תדאגו, לא הרגנו אותו, אנחנו שומרים עליו. כמה אפשר לסמוך על האמירה הזאת? לתו ידיעתי הוא אמר שהוא נמצא בבית שלו, כלומר, בורהאן אומר שחמדוק נמצא בבית של בורהאן. איזה קריקטורה יש לך בנושא הזה? עכשיו יש קריקטורה באמת נפלאה, שבה רואים אישה לבושת לבן, אפשר לראות אותה, והדמות הזאת היא בעצם שמה רגל חזקה על המילה אינקילאב, הפיכה, ויש את העיניים המרושעות מלמטה, אבל הדמות הזאת היא לא סתם דמות. הדמות הזאת היא דמות אמיתית מלפני שנתיים. כלומר, באפריל 2019 היה תמונה ובהמשך וידאו מאוד ויראלי במזרח התיכון. זה ממש שכפול של מה שקורה באיראן. לפני שנתיים באיראן היה את המתקפה, את הבעיה של הדלק, ועכשיו אחרי שנתיים עוד פעם, והנה שוב בסודן. אז אני רק אגיד שהיה שאלה מאוד גדולה מי האישה הזאת שעומדת על איזה רכב וצועקת וצועקים לפאור המהפכה. ודווקא אני מאוד יפה ההשוואה שלך, אבל אני אקח את זה להשוואה נוספת. 2011, אביב הערבי, מדינות נופלות, ימין שמאל והכל. 2019 היה סוג של אביב ערבי שני, נפל השלטון בסודן, נפל השלטון באלג'יריה, ובאמת חששו לעוד מקומות. כלומר, ובהמשך יש מקצה שיפורים, כמו שבמצרים היה מקצה שיפורים. מה זה מה שאנחנו רואים עכשיו? אנחנו רואים את השותפות עם הצבא, כך נראית שותפות עם הצבא, אותה ממשלה פריטטית שהמילה שבחרתי פה, כן? זה בורהאן. ופה כמובן בורהאן בצד היותר תומך, זה קריקטוריסט לבנוני, שהוא מראה אותו כמו אס של סופרמן. כן. ופה אנחנו רואים כמובן את התנועה הסודנית שבה אלת הצדק, או אם תרצי, מחזיקה את מגפון שהוא גם לפיד חירות, מנסה ככה לצעוק את הזעקה של העם, וזה לא עובד. עכשיו, אני רק אגיד שנשים לב שאם במצרים הייתה הפיכה או מהפיכה של 2011 ו-2012 עולה מוחמד מורסי ומודח על ידי עבד אל פתח הסיסי ב-2013, ראינו מה קרה בתוניסיה, ממש לאחרונה, שגם סילקו את דמות איסלאמיסטית. נכון. בתוניסיה, ואנחנו עכשיו רואים את אותו מהלך שבו הצבא תופס את השלטון. כלומר, אנחנו רואים פה הפיכה נגדית, גם במצרים ב-2013, וגם לאחרונה גם בתוניסיה, ועכשיו אנחנו רואים גם בסודן. אתה זכרת קודם את לבנון, בוא נקפוץ רגע ללבנון. אז לבנון בביקור האחרון שלי פה, אנחנו דיברנו ממש בהרחבה על כל הנושא, לבנון מדינה מפולגת והכל, וההתייחסות, בעצם אנחנו רואים שתי קריקטורות, אחת אל מול השנייה. כן. כן, קריקטורה אחת. תכף הם יעלו, בינתיים תסביר לנו מה. אז אנחנו, בעצם הסיפור הוא בעצם, יש לנו את הצד השיעי של חיזבאללה, שבעצם מנסה להגיד שמי שעומד בראש הוועדת חקירה לאותו פיצוץ מפורסם באוגוסט 2020, הוא מחפש אותנו, ואיך אפשר לסמוך על זה, בעצם מכינים את הקרקע, כבר, יותר מזה אפילו, מובן. של להעיף אותו, כבר העיפו את הראשון, עכשיו רוצים להעיף אותו. ומצד שני, יש לנו, והם טוענים נגד סמיר ז'אז'ה, שהוא ככה בצד הנוצרי המתנגד לחיזבאללה, ובגלל זה אנחנו נראה קריקטורה אחת, שבו אנחנו רואים את, אם תרצי, את ה... שופט לוקח את סמיר ז'אז'ה עם האקדח המעשן, הקטן כמובן, כן? כן. לכלא. עכשיו, יש כל מיני ציוצים עם קריקטורות מהסוג הזה, שאומרים לחזרה לירזה. ירזה זה אותו כפר שנמצא שם משרד ההגנה, ובעצם הכלא שאותו סמיר ז'אז'ה ישב 11 שנים, בגלל כל הפשעים של מלחמת האזרחים. כי רק צריך לומר לצופים שלנו שסמיר ז'אז'ה, אם לא אמרנו את זה, הוא מתנגד של חיזבאללה. נכון. כלומר, בעצם אנשים של תומכי חיזבאללה ברשת, הם אומרים, יאללה, לך לכלא, מה שנקרא. כן. תחזור לאן שהיית בו את כל השנים האלה. אגב, עוד משהו לגבי לבנון, אני הבנתי שהיום לראשונה, או עכשיו, ישראל הולכת לפתוח את הגבולים לבנון ולתת לחקלאים לבנונים להגיע ולעשות מסיק זיתים כאן בארץ. אתה יודע על זה משהו? אני מודה שאני לא עוקב אחרי העניין הזה, אז אני לא רוצה סתם להגיד. כי המצב בלבנון, צריך לומר, המצב הכלכלי הוא... אני לא יודעת איך לתאר אותו, הוא מזעזע. המצב מתחת לרצפה, באמת, אנשים רק לפני שבוע היה עלתה של זמן רב, כלומר, חושך מוחלט בלבנון, אנשים, יש משבר של דלק, יש משבר של אוכל, יש משבר של מים נקיים לאכול, כלומר, המצב בלבנון באמת קשה מאוד. יש ממשלה יחסית חדשה שלכאורה מנסה להזיז את הדברים, אבל זה לא נראה שאנחנו הולכים למקום טוב בהקשר הלבנון. לא נראה ככה. נועם בנט, מרצה וחוקר בתחום קריקטורות במזרח התיכון, תודה רבה לך. שמחה רבה. תודה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסמות, מיד נשוב. חזרנו
ואנחנו כאן לדיון כלכלי, נמצא איתנו באולפן מיכאל הומפריס, דוקטור מיכאל הומפריס, נכון? מיכאל, אני לא דוקטור, אני תואר שני. מיכאל הומפריס, מרצה לכלכלה ולשיווק, המרכז האקדמי לב, ודוקטור אלכס קומן, האקדמי תל אביב יפו, שלום. אלכס? כן, כן, אני איתך. אתה איתי. כן, אנחנו נתחיל במה שנקרא רפורמת המילקי. ראש הממשלה בנט הכריז אתמול על רפורמה חדשה, בעיקר במוצרי החלב, מעדנים, שמנת, גבינות קשות. אתה, מיכאל, מתנגד לרפורמה הזאת? כן. למה? אני לא רואה שהצרכן ירוויח מזה. כי חלק הבעיה פה, כל פעם שיש איזו רפורמה, הפוליטיקאים וגם חלק מהפקידי ממשלה, הערכה שלהם שיש איזה קשר בין עלות... לא, תוריד את המסכה ש... אוקיי. שיש להם איזה, מבחינת המחיר הקמעונאי, זה נקבע על ידי העלות הסיטונאי. כן. שזה לא נכון. הדוגמה שאני נותן בהרצאות שלי, במקרה יום אחד הייתי בשלושה סופרים. את הענבים הלבנים, בסופר אחד 18 שקל לקילו, בעוד אחד 29 שקל לקילו, ובעוד אחד 35 שקל לקילו. אותו מותג. כלומר, אין קשר בין המחיר הסיטונאי והמחיר הקמעונאי. אז המחיר הזה נקבע לפי מה הצרכן מוכן לשלם. והצרכן מוכן לשלם 35 שקל לקילו, הם יקרו את זה. עכשיו, אם הרשתות יקבלו מחיר נמוך יותר, מהיבוא, זה לא אומר שהם גגלו את החיסכון לצרכן. אבל לצרכן תהיה יותר אפשרות בחירה, לא? לא, לא. יש אותם רשתות ואותם מוצרים, אולי ממותג אחר או מי יודע מה, אבל זה לא אומר שהמחיר ירד. אתה יודע מה, נגיד ואני איתך והמחיר לא ירד. כן. עצם העובדה שלצרכן תהיה יותר בחירה, זה לא משהו שצריך לברך עליו? לא, שיש יותר מבחר צריך לברך אליו, אבל זה לא אומר שהרשתות יגלגלו את החיסכון לצרכן. כשראש הממשלה אומר שהמהלך הזה יכניס למדינה 3 מיליארד שקלים? לא, זה לא יכניס, אמור לחסוך לצרכן 3 מיליארד שקלים. אבל אם אנחנו עושים את החשבון, את המתמטיקה, יש לנו 2.2 מיליון תושבים. לחלק את זה ב3 מיליארד, ואחר כך לפי חודש וכולי, זה יוצא משהו כ-27 שקל לחודש לצרכן. עכשיו זה, תזכרי, על חשבון החקלאים, שזה חוסרי יותר קטנה. לא, החקלאים לא פה. החקלאים בנוגע למוצרי מזון בסיסיים, כמו ירקות, פירות, ביצים וחלב, עוד אין החלטה בגלל הלחץ של החקלאים, כן. אם אני לא טועה. כן, אבל בסופו של דבר, אם הפוליטיקאים רואים שיש תמיכה בבוחר, זה יתגלגל לשם גם כן. אבל זה לא משנה. אני רק רוצה להזכיר את הצרכן, שזה לא הוא שירוויח מזה. וזה לא שיש לי בעיה עם הרשתות, אני כן. תומך בזה. דוקטור אלכס קומן, אז באמת הצרכן לא הולך להרוויח מהמהלך הזה? אני לגמרי לא מסכים למעשה עם כמעט שום דבר ממה שנאמר עד כאן. אוקיי. כשיש שוק תחרותי, כשיש שוק תחרותי, המחירים יורדים עד לאיזשהו רווח שולי הגיוני. ומרגע שאנחנו נראה שתהיה תחרות במחירים, במיוחד שאנחנו רואים ספקטרום, אגב, כמו שיותר קודם, יש רשתות יקרות כמו שופרסל ורשתות יותר זולות, נגיד כמו רמי לוי ואושר עד, מרגע שאנחנו נראה שיש מוצרים יותר זולים, מוצרים שמגיעים ביבוא, הדבר הזה ינער את השוק הישראלי. אנחנו ראינו את הדבר הזה קורה במחאת הקוטג' אם את זוכרת שהייתה פעם, ואנחנו נראה את זה שוב, ברגע שאנשים יראו על המדף מוצרים בטווחי מחיר שונים, והם יבואו ויגידו, שנייה, המחיר שגובים ממני על המילקי לצורך העניין בתור איזה אייקון, הוא לא מחיר הגיוני, אז מי שמוכר מילקי יהיה בצרות, חד וחלק. אבל יכול להיות, אם אני מבינה נכון את מה שאומר מיכאל, זה שברגע שנלך על המהלך הזה, אנחנו בעצם פותחים את הדלת לעוד מהלכים כאלו, שאולי יפגעו בחקלאים הישראלים, בתוצרת הישראלית. רגע, אז קודם כל כשאנחנו חושבים, רוצים להגן, קודם כל צריך את החקלאים הישראלים, אין על זה מחלוקת. אבל כשאני רואה את מועצת החלב, שזה בעצם מאפיה של מגדלי הפרות, וזה מונע ממני לגדל פרה פה בסלון, ואם אני רוצה לגדל פרה אני צריך לשלם פרוטקשן למישהו שיש לו מכסות, זה דבר שחד וחלק פוגע בצרכן, המאפיה של מגדלי הפרות. ואם אני מדבר על אותו דבר שאנחנו רואים בלול, אותו סיפור עצמו. והסיבה שאת רואה שפתאום אין לה חמאה, או שאת פתאום קונה חמאה תוצרת חוץ, זה בגלל המאפיה הזאת. אז לפני שמדברים על להגן על החקלאים, קודם כל, בשביל להגן על הצרכנים, צריך לקחת את המאפיה ולרסק אותה.
קודם כל, אני מבין שבלי לפגוע, אבל אני מבין שיש איזה אג'נדה פה, איזה, כי השפה הזאת, המאפיה ואת וכל זה, זה לא משנה. אני גם כלכלן, ואני גם מכיר את כל התיאוריה של הכלכלה, אבל יש גם את המציאות ויש את התיאוריה. במציאות, העולם לא עובד לפי התיאוריה של הכלכלנים. אני בתור הכלכלן כל הזמן חושש. אז למה זה מעניין התיאוריה של הכלכלנים? אני אומר לך חד משמעית, אם הרשתות יכולות לשמור לעצמם את החיסכון, אם ישמור את זה לעצמם. אבל חלק הבעיה שלי מבחינת החיסכון הזה של 3 מיליארד שקל לחקלאי, לצרכן הישראלי, זה אני לא ראיתי איך הם הגיעו למספר הזה. אני לא ראיתי את הבסיס של החישוב. ההנחה היא שאנחנו נקבל את המחיר הסיטונאי שיש באירופה. אבל זה לא בכך. כי חלק גדול מהמוצרים אלו מצובסבדים שם באירופה. כן, בוא ניתן לדוקטור קומן להשיב. כן. אוקיי, בעשר דקות ראשונות של כלכלה, כל אחד יודע מה זה מחיר מונופוליסטי. מרגע שיש לי גוף שהוא מונופוליסטי, כמו הקטע הזה של מועצת החלב או התרנגולות וכולי, אנחנו רואים שהמחיר פוגע בצרכן לטובת היצרנים. ואחת הסיבות, זאת הסיבה, שבעצם אין שום אינטרס, למשל, לייצר מספיק חמאה, ואת רואה שפתאום אנחנו צורכים חמאה זרה. ולכן, ברגע שיכנסו מוצרים זרים, המאפיה הזאת של מועצת החלב לא תוכל לשדוד אותנו, הצרכנים, וכי פתאום יהיו שני מוצרים, יהיה מוצרים ישראלים שיענו או לא יענו לדרישות האלה, ומוצרים תוצרת חוץ, יהיה לנו מבחר. אני רוצה להסכים. אני הצרכן. אני רוצה להסכים. עכשיו, להגיד לך שכל ההוזלה תעבור לצרכן, אין ספק שלא. ברור שהרשתות ירצו לשמור לעצמם, ויבואנים. אבל המצב השתפר משמעותי. אני רוצה להספיק אתכם עוד נושא, סליחה מיכאל, כי אני יודעת שאתה רוצה להשיב, אבל גם, אולי גם על הנושא הבא תתווכחו, וזה העלאת גיל הפרישה לנשים. זה מהלך שעליו אתה כן מברך? תשמעו, זה לא העניין של עליית גיל הפרישה של הנשים, זה עליית גיל הפרישה כלל, גם לגברים וגם לנשים. מה שקורה, כל עוד שהתועלת חיים הולך וגודל, המערכת רוצה לדחות את גיל הפרישה. כי סך הכל הם מנסים לחסוך את כמות הכסף שצריך לתת לאנשים. יש היגיון בזה, אבל בצד השני יש גם היגיון לזה, שקודם כל, שאני חי הרבה יותר שנים, זה לא אומר שאני חי באותו מצב בריאותי. אמא שלי למשל, בת 86, עכשיו היא חי במה שנקרא אחזקה. יש לה סטנט וכל מיני דברים שמחזיקים אותה. זה לא אומר שהיא, גם בשנות ה-70, שאנחנו בגיל כזה, שאנחנו יכולים לעבוד במשרה מלאה וכל זה. אז אני לא מסכים שכדאי. אני רוצה להרוויח מהתוספת בתועלת חיים שלי. אני לא צריך לתרום את זה למדינה. אלכס? אני מצטער, קודם כל אני אתחיל. לא הבנתי כלום ממה שנאמר עד עכשיו. הנקודה היא מאוד מאוד פשוטה. אם אבא שלי נפטר בגיל 68, אמא שלי נפטרה בגיל 88, את תחיה עד גיל 108. בלי עין רע. למה זאת בעיה? משום שאת תצטרכי שהפנסיה שלך, מתוך הנחה שתפרשי לפנסיה בגיל הנוכחי, הפנסיה שהייתה צריכה פעם להספיק לשמונה שנים, במקרה שלך שאת תחי כל כך הרבה, היא תצטרך להספיק לך להמון המון שנים. השאלה היא מאיך אני יבוא הכסף. הכסף יבוא ממך. זאת אומרת, מזה שאת תעבדי יותר שנים ותפרישי את הכסף לטובת הפנסיה, ואז תוכלי לחיות באושר ואושר. אז אלכס, אני שואל אותך שאלת המשך. אז למה רק לגיל 65? למה תוך 11 שנה? למה לא להשוות לגמרי לגיל של הגברים? אין ספק. את צריכה לזכור שאישה זה גבר שחי עוד 4 שנים. זאת אומרת, אנחנו מתים לפני אנשים, ולכן, קודם כל מבחינה אקטוארית או מבחינה ביטוחית, אין שום היגיון שנשים יפרשו קודם אם הן חיות. אם האישה חיה יותר זמן, היא צריכה יותר כסף, ולכן היא צריכה לפרוש יותר מאוחר. עכשיו, ולכן קודם כל מדברים על להשוות בהדרגה את גיל הפרישה של הנשים לגברים. את הנקודה שהיא מעלה. גם החברות כנסת הכי פמיניסטיות מסכימות עם הדבר הזה. יש איזה ויכוח איך לעשות את זה. יש כמובן בעיה. חלק מהאנשים שעובדות בעבודות קשות, מפרחות, אני מכיר מטפלת בקשישים בבית אבות,
מסובך מאוד להעלות להם את גיל הפרישה בגלל המאמץ הקשה שכרוך בזה. ולכן השאלה איך עושים את זה בעדינות, או איך מעבירים אותן למקצועות שהם פחות דורשים מאמץ פיזי, אבל מבחינה הגיונית כולנו מבינים. אני חי יותר זמן, אני צריך שלהם יותר כסף, אני אפרוש יותר מאוחר לפנסיה. כן, מיכאל, רצית לומר משהו? אתה בדיוק את ההיגיון הזה, את המתמטיקה בארצות הברית, שהתוחלת חיים של אנשים יותר ארוך מזה של הגברים. אז דווקא שם, הפתרון שלהם היה לשלם פנסיה קטנה יותר לנשים, לעומת לגברים, לאותם... לגמרי. זה טוב? זה נראה לך רעיון טוב שלאנשים יהיה פחות פנסיה? לא. אני, רוב האנשים התנגדו לזה, אבל לפי המתמטיקה, אם התוחלת חיים קובעת... זה לא רעיון מעניין. זה, תשמע, זה פתרון אחד, זה לשלם פחות כל שנה, כי אתה חי יותר פתרון, שנים. זה פתרון, אבל הוא לא פתרון. או להגדיל את גיל הפרישה, אבל לא, יכול להיות שהפתרון זה, כמו שאמרת, זה לגבור קצת יותר כסף תוך כדי, כדי לממן את היותר שנים של הפנסיה. כן. דוקטור אלכס קומן, מיכאל אונפריס, תודה רבה לשניכם. תודה לה. בשמחות. להתראות. אנחנו עוברים לפרופסור עליאן אלקרינאוי, אוניברסיטת בן גוריון והנגב. שלום לך. שלום לך ולכל הצופים. שלום, שלום. אתה גם מומחה, אתה בעצם מומחה לתרבות הבדואית והערבית, והזמנו אותך הערב בשביל לדבר על מה שנקרא טקס גירוש שדים ופולחן, לאו דווקא על האירוע שהיה אתמול, אלא בעצם על מה זה אומר, מה המקורות של טקסי גירוש השדים בחברה הבדואית או בחברה הערבית? קודם כל, אני חושב שהנושא הוא מאוד חשוב מפני שאנחנו, אני שחקרתי את זה בזמנו, קודם כל כאשר עבדתי כעובד סוציאלי וראיתי הרבה מאוד מהאנשים שמגיעים אלינו לטיפול, הולכים בעצם למערכות המסורתיות. אז בשבילי היה מאוד חשוב להכיר את המערכות המסורתיות האלה כחוקר, קודם כל ולהבין בעצם את דרך העבודה שלהם. מה שכן גיליתי בעצם שיש מה שנקרא שימוש דואלי, dual use בשתי המערכות, גם המערכת של בריאות הנפש המודרנית והמסורתית בו זמנית. הנושא המדובר הוא נושא מאוד מעניין מפני שבזמנו אני חקרתי את זה גם במצרים וגם בעזה ובווסט בנק. הנושא של מה שנקרא Quranic Healers, מרפאים על פי קוראן והגישה שלהם ודרך העבודה שלהם היא דרך מאוד מעניינת. אפשר לסתכל על זה מכל מיני כיוונים. אני מדבר כרגע על, כחוקר לאו דווקא כפי שאת אמרת בהקשר למקרה המדובר בנגב שקרה אתמול. הנושא הזה של גירוש שדים הוא נמצא גם ביהדות, שזה הדיבוק, וגם בנצרות, אקסורסיזם. זאת אומרת, זה נושא, וגם באסלאם מדברים על זה. השאלה היא בעצם דרך העבודה ודרך ההתנהלות מול הכוחות האל-טבעיים האלה שבעצם מנהלים ההילרס. אז מצד אחד אתה רואה בעצם שבשנים האחרונות ובשני העשורים אנחנו רואים דווקא בגלל השינויים שהתרחשו בעולם וחיזוק האסלאם בעולם האסלאמי ובעולם הערבי בכלל, אנחנו רואים שיש תופעה שנקראת מה שנקרא Quranic Healers, משתמשים בקוראן, כן, מדקלם קריאת קוראן כדי לטפל בבעיות נפשיות, בעיות חברתיות וכיוצא בזה. המקרים הקשים ביותר, אני חושב שלפחות מה שאני ראיתי ומה שצפיתי, זה בעצם תהליך גירוש השד מתוך גופו של האדם. התהליך ה-pulsation state הזה שנקרא, הוא מנהל דיאלוג, בעצם ההילר מנהל דיאלוג מאוד נוקב עם סמכות מול המטופל, שלפעמים יש בזה גם, הייתי אומר, אימה מסוימת על האדם, ואתה רואה שבשלב מסוים תהליך הדיאלוג הזה מוביל למהלך שהשד מדבר מגרונו של המטופל ומתקשר עם ההילר. אבל כדי להגיע לשלב הזה זה מורכב, זה מלווה בהרבה מאוד כוח ועוצמה של ההילר, ולפעמים גם שימוש בכוח פיזי. אז בעצם אתה אומר, אם אני מבינה נכון, שככל שיש יותר אדיקות דתית, נוכל למצוא יותר תקסים כאלו, זה נכון?
לא, לאו דווקא, לאו דווקא, לאו דווקא. התופעה הזאת של traditional healing או מערכות מסורתיות היא קיימת מאז ומתמיד בעולם הערבי, כמו גם בחברות אחרות, כולל ביהדות, כולל בחברות היהודיות, הקבוצות היהודיות. אבל היא בשנים האחרונות, בגלל השינויים שעוברות כל הדיסציפלינות, בצורה כזו או אחרת, אז פעם קראו להם דרווישים, פעם קראו להם מגילת fortune tellers וכיוצא בזה. עכשיו, בגלל, בוא נאמר, השינויים שהתרחשו בעולם הערבי האסלאמי, וצריך לתת לזה לגיטימציה ולהתאים את הפרופסיה הזאת, ה-traditional healing, למה שקורה בעולם, אז יש כאן התבססות יותר על האסלאם. אז אתה אומר שאין, למעשה יכולה להיות חברה ערבית שנוטה לחילוניות, ושגם שם התקיימו כאלו תקסים. כן, בהחלט. גם במצרים, גם ברשות הפלסטינית, גם בירדן, ואנחנו רואים את התופעה הזאת קיימת בכל העולם הערבי, בגלל שמערכות בריאות הנפש הן לא מותאמות לצרכים של האוכלוסיות הערביות, כולל אצלנו כאן בארץ. מה זאת אומרת? אנחנו רואים... סליחה, בבקשה. לא, אני לא מבינה. מערכת בריאות הנפש, נקרא לזה הקונבנציונלית, הפסיכיאטריה או הפסיכולוגיה. הפסיכיאטריה היא לא לוקחת בחשבון את המאפיינים הייחודיים של האוכלוסייה הערבית, כמו שלא לוקחת בחשבון את המאפיינים, רק בשנים האחרונות אנחנו התחלנו לראות את זה, כולל האוכלוסייה החרדית והאוכלוסייה האתיופית וכיוצא בזה. זאת אומרת, במילים אחרות, to what extent מערכת בריאות הנפש מתאימה את עצמה לצרכים הייחודיים של האוכלוסיות או הקבוצות האתניות השונות שהיא משרתת. לא תמיד הפסיכיאטרים, לא תמיד אנשי בריאות הנפש מודעים לצרכים הייחודיים של האוכלוסיות האלה. הנושא של סטיגמה, למשל, בעולם הערבי הוא מאוד מרכזי. כן. זה פאבליק סטיגמה ואם זה פרסונל סטיגמה. אז ללכת למערכות בריאות הנפש, זה בעצם יש כאן סטיגמה. ואנשים מעדיפים ללכת למערכות המסורתיות, כי הן פחות סטיגמטיות והן יותר מותאמות. אני שוב מדבר כחוקר, כן. ולא מדבר כמי שישתמש בשירות. כן, זה מעניין מה שאתה אומר, מעניין מה שאתה אומר, כי אני אתה יודע, מבחינת המבט שלי, שאני נקרא לזה חילונית, והחברה שלי היא חילונית, נראה לי כביכול יותר הגיוני, אולי מהסטיגמה של הצד שלי, ללכת למערכת בריאות הנפש הקונבנציונלית, מאשר נקרא לזה להילר. כן, זה עניין של אמונה, למשל. כן. אנחנו רואים, למשל, באמת אנשים הולכים לרבנים, הולכים לשייחים, הולכים לפריסט, ושם מוצאים בעצם מזור למצוקות שלהם. רואים בעצם במסגרת הדתית יותר נחמה, יותר מסגרת שמקבלת ומכבדת. תראי, אנשים שנמצאים גם במצוקות, אפילו אנחנו מדברים על פוליטיקה, אנחנו ראינו בעצם בזמנו שהרבה מאוד פוליטיקאים הלכו להילרס או לרבנים כדי לקבל ברכה. מה זה אומר? זאת אומרת, המערכת הזאת במזרח התיכון היא קיימת כמו שהיא קיימת בכל הקבוצות, בכל העולם. אנחנו רואים שלמשל גם בארצות הברית, כן. וגם בקנדה וגם באירופה אנחנו רואים גם את כל הנושא הזה של סייקיק. כן. יש איזשהו שינוי גם שהפרופסיה הזאת לדעתי עוברת מתאימת עצמה למציאות המשתנה בעולם. כמו שאמרתי קודם, פעם היו אצל הבדואים או במזרח התיכון מדברים על כן. fortune tellers, דרווישים וכיוצא מזה, ובגלל השינויים שחלו הפרופסיה הזאת התאימה את עצמה למציאות. למשל, אנחנו מדברים על קוראניק הילרס, ואני כן. עשיתי מחקר גדול במצרים. כל האנשים האלה, הילרס, הם בעצם אנשים בעלי תארים, בוגרים מהאוניברסיטאות כן, בתחום הדת. זאת אומרת, הם בהחלט יש להם גם ידע כן. בתחום ה... כן. פרופסור אליאן אלקרינאוי, מעניין מאוד, תודה רבה לך. ערב טוב. ואנחנו עוברים לרותם סלע, מוציא לאור של הוצאת ספרים סלע מאיר. הוא לא איתנו, סליחה, סיימנו, אני מתנצלת. תודה רבה שהייתם איתנו, להתראות, ערב טוב.